בחוץ. במקרה יצא שהאיש הדלתות טעה ושם לי דלתות משוריונות. הוא התמצל על זה אפילו. ואני אפילו לא כעסתי, כי אני לא יודע לחוס. ושילמתי לו. וזה בדיעבד, זה מה שהציל אותי ואת אשתי. הם לא הצליחו להיכנס לבית. אבל אפשר להיכנס דרך חלון. אבל הם הצליחו לזרוק רימונים לתוך הבית. לא נכנסו דרך חלון. זרקו רימונים דרך החלון, ולא התפוצץ הרימון, והמשיכו עוד פעם ועוד פעם. עד שבאיזשהו שלב, כנראה שהם עברו משכונה לשכונה, את השכונה שלנו הם עזבו. וכשהגיע הצבא לחלץ אותנו בסביבות 4 בבוקר, החיילים צועקים, צהל, צהל. לא הייתי בטוח שזה חיילים. אז צעקתי לו, תענה לי על התשובה, תמשיך את המשפט. הוא אומר לי, מה המשפט? צעקתי לו, שמה ישראל. אז הוא אמר לי, אדוני אלינו, אדוני אחד. אז ידעתי שזה צהל האמיתי שלנו. ואז פתחתי את הדלת, משם חילצו אותנו ברכבים משוריינים למקום יותר בטוח, ולאט לאט התגלגלנו לכאן.